היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז גם הסרטון של היום הוא מאוד מיוחד, אז אני ממליצה לכם לראות. לפני כמה שבועות הלכתי לפגוש את אחד החברים שלי מהצבא, קוראים לו רון ברנזון, והוא בדיוק הוציא ספר שנקרא עומס יתר. אם אתם רוצים לרכוש אותו, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אגב, מי שראה את הסרטון המדהים של לירונים בקצת אחר, אז בטח כבר יודע על מה זה. אז בלי ספוילרים, בואו פשוט אני אראה לכם. בוקר טוב חברים, אני עכשיו בדרך לרון, והאמת שיש רוחות חזקות היום, אבל שום דבר לא יעצור אותי. איזה כיף, וואו, זה לא נעים לשמוע את זה. טוב, אני אעדכן אתכם. היי, מה קורה? איך את? מעולה. טוב, מה אתה אומר על הזווית הזאת? נראה לי סבבה. אז מה קורה? טוב, מעולה. תגיד, עכשיו אתה רוצה את הספר. נכון. והשאלה הראשונה שבאמת עלתה לי זה למה בעצם קראת לספר עומס יתר. קראתי לו עומס יתר כי יש לי פחד מאוד גדול ממעליות. במעלית יש כפתור קטן שנקרא עומס יתר, שהוא נדלק כשיש יותר מדי אנשים. אז במקרה שלי תמיד פחדתי להיכנס למעלית ושיהיו אנשים מסביבי ושהכפתור ידלק, ואז כולם יסתכלו עליי ויגידו כאילו, אנחנו יודעים למה הכפתור נדלק. כאילו אין סיבה שהם יגרמו לכפתור להידלק, אלא אני הסיבה. כאילו כלי הכי גדול במעלית. זה יצא לך מצב שנגיד היית במעלית וזה קרה? בטח, כן. ואיך הרגשת עם זה? פעם הייתי יוצא מהמעלית, כאילו מבוכה. אני זוכר שזה קרה לי לפני חודשיים בערך, וכזה אמרתי כאילו, טוב, מי שנכנס אחרון מוזמן לצאת. יש שינוי. כן. איך אתה מגדיר את עצמך? שמן, מלא? אני מגדיר את עצמי שמן. אני חושב שזה פשוט כאילו עובדה. כן. שמן, רזה, גבוה, נמוך. יש אנשים שמשתמשים במילה שמן כקללה. מה אתה חושב על זה? זה מבאס אותי. אני חושב שזה מבאס באותה מידה כמו שמשתמשים בהומו כקללה, כמשקפופר כקללה. זה לקחת עובדה פיזית על בן אדם ולהפוך אותה למשהו כאילו כנגד. אני ממש מרגישה שיש הרבה פעמים שאנשים ממש נזהרים להגיד על בן אדם שמן, אז הם אומרים לא, הוא מלא, הוא לא שמן. אוקיי, אז הוא שמן, זה לא נורא, לא קרה שום דבר. זהו, אז אני ממש אוהבת את זה שאתה לא מסתתר מאחורי משהו, כאילו היום. היום, בעבר זה היה לגמרי. כן. מה הזיכרון הראשון שלך בתור בן אדם שמן? אני חושב שזה היה כיתה ד', ישבנו בכיתה קבוצה של חברים, ביסודי עושים דברים מוזרים, אבל כאילו זה היה שישבנו במעגל והתחלנו להשוות משקלי גוף. כל אחד אמר כזה את המשקל גוף שלו, ואז שהגיע תורי, אמרתי להם, אין מצב שזה קורה עכשיו. הלכתי, ביקשתי ללכת לשירותים, וזה היה כזה רגע שלי בשירותים כזה של כאילו וואו, כאילו זו פעם ראשונה שאני מבין שזה חלק בלתי נפרד ממני ושזה באמת מפריע לי. המודעות העצמית הזו כל הזמן למשקל ולאיך שאני נראה, אז זה התחיל. חווית סוג של בריונות בבית ספר? פעם אחת, אני חושב שזה היה כיתה ח'. הלכנו לפארק מים כזה, די קרוב לבית ספר, היו לוקחים אותנו לשם כמעט כל שנה. כשאמרתי שאנחנו הולכים לפארק מים, מן הסתם המחשבה הראשונה שעלתה לי זה איך אני הולך להוריד את החולצה מול כולם, איזה פדיחה. ואז בצעד אמיץ, שאין לי מושג איך עשיתי אותו עד היום, החלטתי כזה להוריד את החולצה ולהגיד כזה מה שיהיה יהיה. ואז הלכתי לכיוון אחת המגלשות, אני כבר לא זוכר. ואז אמרתי לעצמי, וואי, אולי לאנשים לא כל זה אכפת, כאילו אולי זה רק אני. ואז מישהו משכבה מעליי התקרב, מכמה חברים שלו, והוא זרק לי כזה, מה ארון שכחת את החזייה בבית? וזהו, הוא המשיך הלאה. ואותי זה כזה בייש, ממש והובכתי, אז פשוט הלכתי כזה לכיסאות, שמתי את החולצה. ממש. זה היה מאוד קיצוני, כי כאילו דווקא אחרי שכאילו עזרתי אומץ, כאילו להוריד את החולצה ולעשות את זה, אז הוא כאילו הגיע. הוא כנראה ראה אותי, אמר כאילו יאללה, אני צריך להצחיק את החברים. כן. שמסביבי. כן. בדיוק, אז בוא נעשה את זה. אבל בשבילי זה היה כאילו רגע מכונן.
בחיים. גם הייתי תמיד מהילדים השמנים, שאם עושים לי דבר כזה, אני מיד נאטם. כאילו, אני לא יודע איך להגיב, אני לא יודע איך להתגונן, איך להתמודד. כשקרו לך כל הסיטואציות האלה, אז אתה הקשבת לאותם ילדים? כאילו, אתה ניסית לרדת במשקל? תמיד ניסיתי לרדת במשקל, לאורך השנים, בכל מיני דרכים. ניסיתי המון דיאטות במהלך החיים שלי, במיוחד אחרי הסיטואציות האלה, אבל אני מרגיש שזה היה יותר לחלוטין בשביל הסביבה. זה היה כדי לרצות. כן. אני רציתי לרדת במשקל כדי להיות, כאילו, להפסיק להרגיש ככה. שיפסיקו לרדת אליך, שתהיה כאילו... שווה בין שווים. עד היום שאני רואה שני אנשים צוחקים, ואני נגיד הולך ברחוב, זה עושה לי כזה כאילו רעד קטן בלב, של כאילו אולי מתלחששים עליי, שאולי צוחקים עליי. מה לגבי אהבה נגיד? זה משהו שהיית פתוח אליו? עם השנים הבנתי שזה משהו שאני ראוי לו, וזה משהו ש... לא, פעם חשבת שלא היית ראוי לזה? כן. באיזה קטע כאילו? פשוט חשבתי שכאילו מי אוהב אותי ככה, את מבינה? כאילו הייתה לי מחשבה מאוד מאוד עמוקה של כל הבנים מסביבי בשכבה שיוצאים עם בנות, זה כזה הם רזים, נראים טוב, הם גבוהים, ואני כזה, טוב, הייתי גבוה, אבל כאילו הייתי פשוט שמן, וזה כזה, לא היה לי אומץ אפילו לגשת למישהי, כי אוטומטית דמיינתי בראש כאילו את העתיד שהיא כזה, לא. כאילו לא מתאים. וואי, האמת שאני מרגישה כאילו שאני ממש מתחברת למה שאתה אומר, בקטע שגם כאילו אני נגיד הייתי ילדה חנונית, וזאת שכאילו המשקף עופרית כמו שאמרנו, ונמוכה, אני עדיין מצליחה מאוד להתחבר לזה. גם בספר שלי החוויות הן אמנם שלי, והן כתובות מנקודת מבט של מישהו שמן, אבל התמצית שלהן, מה שיוצא מהן, זה יכול להתאים לכל כך הרבה סוגים של אנשים, לא משנה אם הם נמוכים, הם גבוהים, אם היה להם משקפיים, אם היה להם חדשקונים, אם הם שמנים, אם הם רזים מדי. מתי הייתה הנקודת תפנית שלך, ואיך זה בעצם השפיע עליך? הנקודת תפנית הגיעה ביום הולדת 21. זה לא מזמן. כאילו יחסית. היום בן כמה אתה כבר? 23.4. וואו, אז זה באמת לא מזמן. זה נראה באמת לא מזמן, זה לא שבגיל 16 הפכתי להיות הבן אדם עם הכי ביטחון עצמי בעולם, אך ההפך הגמור. פשוט במולדת 21 הייתי בדיוק סגל פיקוד בצבא על טירונים, וכזה ראיתי שארגנו לי משהו חמוד כזה במשרד עם עוגה, ולפני שנכנסתי למשרד חשבתי כאילו, אולי אני אפרסם איזה משהו בפייסבוק היום, כאילו ביום הולדת. הכי אינטרסנטי, כאילו וואי, תהיה לזה מלא חשיפה, איזה כיף. כתבתי, ואז אמרתי, רון, די, תעשה משהו יותר, כאילו, משמעות. אותי, לא צריך, לא תמונה כזו עם מוגה. אז כתבתי מכתב לרון, אני, שלפני 10 שנים, של אם הייתי יכול לחזור בזמן, מה הייתי אומר לו? אמרתי לא, לי, נורא מבלבל, שאני יודע שאנחנו מתמודדים עם הרבה דברים, ואנחנו מנסים לרדת במשקל, ואנחנו לא כל כך אוהבים את עצמנו, ויש לנו חלומות ענקיים, ואנחנו לא יודעים איך להגשים אותם. אנחנו תמיד נתמודד עם זה, וכנראה זה אף פעם לא יהיה. כאילו יצא מאיתנו, זה תמיד יהיה חלק מאיתנו, אבל כזה סוג של יהיה בסדר. ואז זה קיבל חשיפה די גדולה, והמון המון אנשים הגיבו גם בפרטי. זו הייתה הפעם הראשונה שהבנתי שכאילו למילים שלי יש כוח, ושאם אני מספיק אמיץ לחשוף אותן, אז אנשים אחרים מקבלים אומץ לעשות את אותו הדבר. ואז משם הבנתי כאילו שזה בסדר לדבר על זה, ואז בקרב החברים במשפחה זה גם הפך להיות נושא מאוד פתוח, כי הוא תמיד היה כזה אפיל בחדר, לא מדברים על זה. לא אומרים כאילו רון שמן. בעבר כשהנושא היה עולה, אז אני תמיד הייתי כזה פתאום נאטם, שותק, ואז כזה היו מחליפים לנושא אחר, או שאני הייתי מנסה להסיט את הנושא שיחה. זו חולצה, היא נראית כזו הכי פשוטה בעולם, אין לה באמת איזה משהו מיוחד. רשום פה כזה Tick of the Week. אני עובד עם הסוכנות היהודית בירושלים, והייתה לי את ההזדמנות לפני 2 בערך לטוס לקיץ ראשון במחנה קיץ בארצות הברית, והייתי שם מדריך. לפני שהגעתי לשם, אז מן הסתם כאדם שמן, כאילו אני מאוד מאוד חושש לגבי כל הקטע של המידות, ואני תמיד בטוח שלא יהיו לי מידות בשום מקום. אז הדבר הראשון, ברגע שהתקבלתי למחנה קיץ שעשיתי, היה לשלוח הודעה למנהלת מחנה, ואמרתי לה כאילו, תקשיבי, אני יודע שזו דאגה קצת מוזרה, אבל אני ממש ממש אשמח אם תדאגו כאילו לחולצה במידה שלי. ואז כשטסתי לשם, אז הם דאגו לי לחולצה במידה שלי, הכל היה טוב ויפה, אבל מה שהיה עוד יותר מיוחד, זה שכל שבוע יש מישהו שזוכה להיות המדריך המצטיין, ואז הקריאו את השם שלי. ואז אמרתי כאילו, טוב, כאילו, כבוד, איזה כיף. ואז ישר רץ לי בראש כאילו, אימא לה, ואיך הם ידעו את המידה שלי? המנהלת מחנה כזה התקרבה לי, ולחשה לי באוזן כזה, ידענו כבר לפני שהגעת שתהיה מדריך מצטיין, אז הכנו לך מראש במידה שלך. יואו. ואז היא הביאה לי את זה. זה ממש ממש ריגש אותי, כי זה כאילו הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי, שכאילו חשבו עליי מראש. וואו. ונתנו לי לא להרגיש כאילו את הקטע הזה של, אין לנו את המידה, אבל אנחנו נביא לך יותר מאוחר. וואי, איזה מרגש זה, ממש. רוצה נלך למרפסת שלך? יאללה. יש פה ציפורים שמאירות אותי כל בוקר. איזה כיף.
כיף. לטובה ולרעה. טוב, אז בוא נמשיך פה את השיחה שלנו. נחפור במוח קצת. למה לא? אתה הרגשת שהיו דברים שנמנעו ממך, או שאתה מנעת אותם מעצמך בגלל העודף משקל? קודם כל כן. אני חושב שמנעתי מעצמי הרבה דברים, אז באמת מנעתי מעצמי אהבה. אני חושב שמנעתי מעצמי גם כאילו לממש את הכישרון שלי באיזשהו מקום, כי נורא התביישתי כאילו להופיע מול קהל. והייתי במגמת תיאטרון, אבל לפני זה הייתי כאילו בחרתי בכלל בשתי מגמות אחרות לגמרי, כי אמרתי כאילו איך אני אעמוד בכלל מול קהל אם אני לא מרגיש בנוח עם עצמי. לדוגמה, הדבר שנמנע ממני, אני ביום הולדת 18, היה לי חלום לעשות צניחה חופשית. אז התקשרתי לצניחה חופשית ואמרתי לו כזה, היי, תקשיב, אני ממש רוצה לעשות צניחה חופשית, כמה זה עולה, כמה זה עולה, הם יצלמו אותי, מברר את הפרטים הטכניים. ואז פתאום אמרתי, כאילו, שאלת שאלה של, כאילו, האם יש לזה הגבלת משקל? בכל זאת, צניחה חופשית. ואז שאלתי אותו, והוא אמר, כן, יש הגבלת משקל. ואז אמרתי לו, נו, תגיד, כאילו, כמה? ואז הוא אמר, כן, זה 90 קילו. ואז אמרתי לו, אני לא 90 קילו, מטיפה יותר. אז ויתרתי על זה. זה עדיין ברשימת חלומות שלי, עדיין לא עשיתי את זה. יום אחד הלכנו ללונה פארק, ועלינו על כל מיני מתקנים, היה כיף. ואז יש מתקן שאני מאוד מאוד אהבתי בתור ילד, ועליתי על המתקן, ומתחיל לסגור אותך כזה, ככה. ואז כזה טיפה לוחץ כזה לכולם, וגם לי זה טיפה לחץ. ואז הגיעה המפעילה, והיא אמרה כזה, היי, אתה יכול לנסות לעבור לפה? אז אמרתי, טוב, סבבה. אז עברתי לכיסא ליד, היא ניסתה שוב לסגור אותי, סגרה, חזרה אליי שוב. והיא אמרה, ננסה רגע לסגור את זה אולי יותר חזק. ואז הגיע הרגע הנורא מכל, היא באה אליי שוב, מול כולם, שמחכים ולא מבינים למה עדיין לא יוצאת המתקן. ואז היא אמרה לי, כאילו, תקשיב, אני מצטערת, אבל אנחנו, כאילו, זה מראה לנו שאנחנו לא יכולים להפעיל את הנסיעה. ואז אמרתי לה, אוקיי, ואז הרמתי את זה, ולא יכולתי אפילו להסתכל אחורה לחברים שלי, פשוט אמרתי להם, כאילו, הכל טוב, תישארו, והלכתי והייתי מהימים המבאסים בחיי. אם נגיד יכולת לחזור לאחור, אז מה היית, נגיד, עונה לאותו ילד שצחק עליך? אני יודע שהיום, במצב שאני נמצא בו, שאני בנקודה שאני מספיק שלם עם עצמי, שאני יכול לענות לבן אדם וכאילו, בוא תשחרר, תמשיך הלאה, הכל טוב, זה יהדהד אצלי טיפה. מילים בסוף זה משהו שיש להם משקל מאוד גדול, אבל זה לא השפיע עליי כמו שזה השפיע בעבר. מה אתה חושב נגיד על מודל היופי? יופי מן הסתם זה משהו כאילו ש... זה מנקודת מבט של כל בן אדם. בסוף יש אידיאל יופי מסוים שאנחנו כחברה מן הסתם הרגענו לעצמנו, אבל אני מרגיש שיש שינוי בשנים האחרונות. בעיקר עם כל מודעות הפלאס סייז ודוגמניות פלאס סייז שנכנסות לתעשייה. בארץ זה עדיין לא שקע מי יודע מה, אבל יש לנו דרך מאוד מאוד ארוכה. כילד, כנער, גם עכשיו, אין לי איזשהו מודל לחיקוי, מדבר גברי, להסתכל עליו ולהגיד כאילו, היי, דלתא לקחו אותו לקמפיין, איזה מגניב. וואי, הוא מופיע על שלטי החוצות של איילון. זה תמיד גברים כזה עם קוביות, נראים מאוד מאוד טוב. נכון, או תמיד הבחורה הרזה, וזה. בדיוק. ולאחרונה דוגמניות פלאס סייז נכנסו לתחום, אבל גברים לא. למה זה קורה? כי גברים, החברה הרגילה אותנו שאין לנו בעיות דימוי גוף, אנחנו צריכים להיות גאים בקרס שלנו, זה לא מעניין אותנו כל השטויות האלה. אנחנו אוכלים מה שבא לנו, והבעיה היא אצל בנות, ואין כל הזמן מתעסקות בזה. אני חושב שמתוך ההבנה הזו, המון המון גברים מתביישים לדבר על זה של כאילו, היי, גם לי לוקח חצי שעה בבוקר לבחור מה ללבוש, כי אני לא רוצה שיראו את השומנים, וגם אני אומר לעצמי, אם אני לובש עכשיו אמריקן איגל, ואני חולה עליהם, אז למה שלא יקחו מישהו גדול לקמפיין, כדי שמישהו כמוני בגיל 16 יסתכל ויגיד, היי, לא ידעתי שאמריקן איגל מוציאים בגדים במידות כאלה, איזה מגניב, אני יכול לקנות שם. אתה נגיד, היום מסתכל במראה, אתה חושב שאתה יפה, אתה כאילו, אתה אוהב את מה שאתה רואה? תלוי ביום. היום כאילו בימינו, לעומת העבר, שאני מרגיש הרבה יותר טוב לגבי כאילו איך שאני נראה, זה משתנה. אני יודע שזה משהו שאני צריך להיאבק איתו לעד, גם אם אני עכשיו ארד 50 קילו ואני אתחיל להתאמן בחדר כושר ואני אראה כזה מדהים. מישהו שאל אותי פעם, אם יכולת לחזור אחורה בזמן ולחיות את כל החיים שלך כאדם רזה, היית לוקח את ההצעה? ואז אמרתי לו שלא הייתי מסכים, כי כשגדלתי בנעורים אז היה כזה אימאלה ברור, כאילו תנו לי להיות רזה עכשיו מחר בבוקר, התפללתי כל לילה לקום רזה. במצב שאני היום אמרתי לו כאילו, תקשיב, לא, אני חושב שהיו לי חברים אחרים והייתי... היה לי אופי שונה. הגורל ייעד אותי, לפחות בשלב הזה בחיים, להיות כאילו שמן, כדי שאני אוכל כאילו להשפיע על אנשים, ושאני אוכל להוציא את הספר. כן, נכון. ולעבור איזשהו תהליך כאילו שהוא אחר, כי אני מרגיש שכאילו, אמנם הייתי מופנם, והיה לי קשה, ואני חרדתי, אבל בסוף זה בנה איזשהו שלם, שאני כאילו שמח איתו היום, כאילו אני יודע שאני בן אדם טוב, אני עוזר לאנשים. את זוכרת שאמרתי לך על כל הקטע של הייתי הולך ברחוב, ורואה אנשים כאילו מתלחששים או צוחקים, והייתי בטוח שזה
שזה עליי. זה גרם לי להיות הרבה יותר מודע לסביבה. לרוב אני לא מפספס שום דבר מסביבי, כי אני כל הזמן בוחן את הסביבה. אז אני מאוד מודע כאילו עם מישהו במצוקה. זה פשוט הפך אותי להרבה יותר אמפתי כלפי הסביבה. מה החלום הכי גדול שלך? החלום הכי גדול שלי זה להופיע. לא יודע אם במשחק, אם בשירה, אם במחזות זמר. נורא אוהב לשיר, אני בחיים לא הייתה לי אופוריה גדולה יותר מלהופיע כאילו על במה, בטקסים של בית ספר. אני חושב שזה פשוט להשאיר איזשהו חותם. במינה, כאילו לעזור לאנשים בצורה יותר עמוקה. כמו שאמן מוציא שיר שהציל אנשים מלהתאבד, או הציל אותם מבעיות אכילה, או אפילו הם קמו בבוקר, שמעו את השיר והרגישו יותר טוב. ואיזה מסר, נגיד, היית רוצה להעביר לאנשים שלא אוהבים את עצמם בגלל המראה החיצוני שלהם? אני חושב שהדבר הכי כן ואמיתי שאפשר להגיד, פשוט לחיות יום אחרי יום, בניסיון להבין מה הנקודות חוזקה שלך, ואיך אתה יכול להביא את זה בצורה יותר נכונה. רגע, מה הפחד הכי גדול שלי? איך אני מתגבר על כל פחד? מתוך התהליך הזה של הצעדים הקטנים, אז מגיע השלב של יותר, כאילו לקבל את עצמך, להכיל את עצמך, אבל זה חייב לבוא עם לצאת מאזור הנחות, עם להתגבר על הפחדים. לאט לאט, אני עכשיו עושה קורס משחק ומצלמה, ואני כאילו רואה את זה, מפחיד אותי, כאילו גם לשיר מול אנשים, אבל אני מנסה להתגבר על זה, מתוך הבנה של כאילו זה מה שאני רוצה לעשות. אם אני רוצה להיות יותר שלם עם עצמי, זה מה שאני צריך כדי להמשיך הלאה. תאהבו את עצמכם, אבל תבינו שזה תהליך, וזה לוקח זמן, וזה כנראה תהליך אינסופי, אבל שכל יום זה משתפר. אפילו לעמוד מול המראה כל בוקר ולעשות רשימה, להגיד זה מה שאני טוב בו, זה מה שאני אוהב בעצמי, ומגיע לכם לאהוב את עצמכם. אז תודה רבה שהתארחת בערוץ שלי. תודה לך, מדהימה. ואני מקווה באמת... מה רציתי לומר? וכן, חברים, אז... כי זה לא ולוג, אז בדרך כלל בוולוג אני משאירה את הדברים האלה, אבל בגלל שזה בערוץ הראשי אני לא יודעת איך זה. ביי, חיים. שמה שיהיה לך יום מעולה, תודה רבה. ביי. באמת ביי, תודה. With all